מחלת הסוכרת ניתנת אמנם לאבחון בקלות יחסית, אך מכיוון שבמקרים רבים תסמיניה אינם מורגשים, היא מאובחנת לעתים בשלבים מתקדמים יותר של המחלה, כאשר נגרמו כבר נזקים לגוף. גילוי מוקדם וטיפול במחלה עוד בשלבי המוקדמים יקטין נזק ארוך טווח ובלתי הפיך. על אבחון המחלה ותסמיניה בסרטון הבא. סוכרת הופכת למגפה עולמית. הביטויים של סוכרת הם רבים וחשוב להכיר אותם. בסוכרת סוג אחד או סוכרת נעורים בשמה העממי, הביטויים הם בדרך כלל חדים יותר. המאפיין העיקרי הוא השתנה. השתנה מרובה ביום ובלילה. צמאון עז, עייפות, חולשה וירידה במשקל. בסוכרת סוג 2 המצב יותר מורכב. יכולים להיות שנים רבות ללא שום סימנים. ואם ישנם סימנים, הם יכולים להיות קלים, כמו טשטוש בעיניים, סחרור קל, עייפות. רק במצבים היותר חמורים, כאשר רמת הסוכר בדם גבוהה, התלונות יכולות להיות של ריבוי בהשתנה וירידה במשקל. ערכי סוכר הגבוהים בדם, כלומר סוכרת שאינה מאוזנת, גורמים לחסימה הולכת ומתקדמת של כלי הדם. כאשר זה פוגע בכלי הדם הקטנים, אנחנו רואים עלייה בשיעור העיוורון, אנחנו רואים פגיעה כלייתית עד כשל כלייתי מלא עם צורך בדיאליזה. אנחנו רואים פגיעה בעצבים של הרגליים עד כדי כך שלפעמים יש צורך בקטיעה של רגליים. פגיעה בכלי הדם הגדולים תגרום לעיקר התמותה בסוכרת. היא גורמת לשיתוק מוחי, היא גורמת להתקפי לב, והיא גורמת לפגיעה בזרימת הדם ברגליים, ולפעמים יש צורך בכריתה של הגפיים. חשוב שגם אם בן אדם לא מרגיש את הסוכרת, אם הוא נמצא בקבוצת סיכון, יעשה בדיקות, יאתר את זה מוקדם, כדי שיוכל לטפל במחלה החל מהשלבים הראשונים שלה. מי נמצא בקבוצת הסיכון? כאלה שיש להם סוכרת במשפחה, כאלה שהם שמנים, לא עושים פעילות גופנית, מעשנים הרבה, נשים שחוו הריון עם סוכרת הריונית או שילדו ילדים גדולים, קבוצות מיעוט בארץ כמו האוכלוסייה הערבית, האוכלוסייה האתיופית ויוצאי תימן. כל האנשים האלה צריכים לעשות מעקב ואיתור מוקדם לסוכרת, רצוי מגיל 30, אחת לשנה. כל האוכלוסייה האחרת צריכה לעשות מעקב בגיל בוגר יותר, החל מגיל 45. איך אנחנו מאבחנים את הסוכרת? בבדיקת דם פשוטה. הבדיקה נלקחת בצום. אם ערך הסוכר מעל 100, בדיקת הסוכר אינה תקינה. כאשר ערך הסוכר בדם עולה מעל 126, בשתי בדיקות עוקבות, זו כבר עונה על ההגדרה של סוכרת. ישנה בדיקה נוספת שנקראת המוגלובין A1C, או בלשון העם היא נקראת השלושה חודשים. זו בדיקה שבודקת את כמות הסוכר שנדבק במשך שלושה חודשים לחלבון שנקרא המוגלובין בזרם תאי הדם. הבדיקה הזו נותנת לנו הערכה של מידת איזון הסוכר בשלושה חודשים האחרונים, ועל פיה אנחנו גם יכולים לקבוע אם יש לאדם סוכרת או לא. יש גם מצב ביניים, שהוא המצב שאינו בריא ואינו סוכרתי, וגם במצב הזה אנחנו רצוי שנכיר אותו, כי גם בשלב הזה צריך לטפל באמצעות אורח חיים בריא. אבחון מוקדם של סוכרת הוא הכרחי, הוא פשוט והוא נגיש לכולם. ובילדים, חשוב להזכיר, השתנה מרובה ביום ובלילה מחייבת לגשת ולעשות בדיקה לרמת הסוכר בדם.